אנחנו היינו רוצים להגיש קטע יחד, פזמון, שקשור בעבודה של רבקלה, היא אחת המגישות הידועות של התוכנית כבקשתך. אז כתבו לנו כאן פזמון חדש, נורי תירש, אבי קורן ודני רווה, כבקשתכם. מאסטרו. זוהי התוכנית כבקשתכם, בהזדמנות נודה לכם על הגלויות אשר שלחתם לקרוא לכם משפחתכם. אך אם לא תשלחו גלויות, אז כל הדברים יודו לכם מאוד. ברכת סוף סוף שלוחה לך יעקב חכם, עם סיימך את בית הספר העממי, מאשתך, ילדיך והנכד. לאימא באהבה מאדיפוס. כל המשפחה מברכת אותך, סבא יעקב, ביום הולדתך המאה ותשע עשרה, עד מאה ועשרים. אגודת צער בעלי חיים מברכת את כל חבריה בצער. רן הקלמן, שבלם החזיק מפתחות, מודה לצוות הרופאים והאחיות בבית החולים איכילוב על הניתוח המוצלח והיחס הטוב, והוא מוסיף להתראות בקרוב, בלעתי אותו שוב. זוהי התוכנית כבקשתכם, וזה הזמן לומר לכם לתלמידים שביוד בית, לימדו את הברכות כעת, רשמו אותן במהירות, כי כל הבקשות תופנה בבגרות. מירדנה לנהג שאסף אותה בצומת ראשון, ושאל אותה אם הוא גבר בצומת בית דגון. אתה גבר, קובעת ירדנה ומוסיפה, אתה גם אבא. לנערה הנאה ההיא מייחוד הקיבוצות והקיבוצים, לזכר הפגישה ההיא על הספסל ההוא מההורוביץ הוגו. לידיעת יחידות צהל, משך השירות בצהל הוא 3 שנים, למקדימים הנחה. זוהי התוכנית כבקשתכם, אנחנו רק נזכיר לכם בבקשות לרשום בעת, ואת כובדנו לרקד, זכות עדיפות בדרך כלל למי שישלח בול עם שובל. חברת דן מברכת את כל חבריה, ובמיוחד את דן. בהזדמנות זו מבקשת החברה להודיע כי כל הכרטיסים לקו 5 אזלו. אליהו אלקוצר, שהמשקל מבית המרקחת שלו נגנב והוחזר, מודה לאגודת שומרי משקל. למשטרת ישראל ברכות מחיים שטוקמן, שעקבותיו נעלמו ביום ד' אחר הצהריים, והמדבר עברית, אנגלית ויידיש. חיים שטוקמן מוסר ברכות מאישן. מביתן 20 מחלות עיניים בתל השומר, שלוחה לך הדסה, ברכות משכנך יעקב ציץ המציץ שיציץ ונפגע מהעציץ. זוהי התוכנית כבקשתכם, אנחנו נפרדים מכם, אם לא השמענו בקשה אל תאיימו בבקשה, את כל יתר הבקשות אולי נשדר במקום החדשות. אנחנו מתנצלים על ההפסקה שחלה בשידור באזור חיפה. מאזינינו באזור חיפה שעדיין לא שילמו את אגרת הרדיו מתבקשים לעשות זאת בהקדם. הנהלת גן החיות מודיעה כי הערב ייפתח קורס החיות מעשיות. בדבר פרטים נא לפנות לאריה. והרי הודעה שנתקבלה זה אתה. אפרים שולץ בן ה-27, אמא עדיין מחכה ליד הקופה. האזנתם לתוכניתנו כבקשתך. ערך שמחה. ליקט ססון. ניקד את הבקשות יעקב פונק. סידור פרחים על הבמה משתלה צדיקו. ביצוע טכני מקס פיין. הפקה פלח. פרגון שלח. המוסיקה פלח. מילים לפח.
לרבקה למיכאלי.